שלום, קוראים לי אראל אורן, אני מר ישראל שנת 2003. אני גם כן שמעתי על אורן זריף כבר הרבה זמן, הגעתי אליו כדי לראות במה מדובר, הייתי גם כן סקרן. ואני חייב לציין שמאז שהגעתי אליו, דבר ראשון ראיתי בן אדם מאוד נחמד, מאוד אדיב, איש רציני, מאוד מוצלח בכל הבחינות, שאחרי שישבתי ודיברתי איתו, ראיתי שהוא מוצלח גם בעוד דברים מעבר למה שהוא עושה. ואני עשיתי עד היום הרבה תוכניות חיתור והכנות לתחרות, ואני מוכרח לציין שהפעם אני פשוט מתעד את עצמי ממצב של יחסית שמן, הבאתי את עצמי למצב של שמן, ואת כל המהלך של הירידה שלי אני מצלם במצלמת וידאו, ומתעד את הכל, גם את השקילות, גם את הגוף שלי ואת כל הדברים שיש לי לומר בנושא. ואני מוכרח לציין שמאז שהתחלתי עם הטיפולים אצל אורן, מבחינת הטיפולים האנרגטיים, אני מרגיש הרבה יותר אנרגטי, למרות שגם מקודם הייתי אנרגטי, אבל הפעם אני מרגיש, אין לי איך להסביר את זה, פשוט אין לי רעב, שלפעמים שעושים דיאטה יש קצת לפעמים תחושות רעב. אני מרגיש יותר ממוקד במטרה. סך הכל, גם אני ממליץ למטופלים שלי, אם יש להם נפילות, עייפות, או פשוט נשברים מאיזושהי סיבה אישית, אני ממליץ להם להגיע לאורן, כי מה שהוא עושה באמת עוזר, ו... אני גם נוכחתי לדעת והייתי סקפטי בהתחלה, אבל הנה יש לי גם הפרטנר שלי לאימונים, ברוך בבייב, שהוא אחד המאמנים הכי טובים בארץ, אימונים אישיים. הוא גם כן סבל מבעיות גב, גם אני, אחרי 17 שנים של אימונים, שאנחנו מרימים משקלים מטורפים, משקלים ממש כבדים, היה לנו כאבי גב ופשוט הכאבים חלפו. וגם חבר שלי ברוך היה במצב לא כל כך טוב, כי היה עליו הרבה עין הרע, הוא מוצלח יחסית, ופשוט גם מקובל אמר לו שיש עליו עין הרע וכישוף. וגם אורן אמר לו את זה בלי לך לדעת מזה, ופשוט אורן מטפל בזה, וחבר שלי ברוך מרגיש הרבה יותר טוב, הוא בן אדם חדש, היה לו הרבה נפילות לפני זה, ומצב טוב היום. אני פרסמתי פה מכתב שהבאתי לאורן, שאני מאשר לאורן לפרסם את המכתב שלי במלואו. עם תמונתך. עם תמונתי, אפילו שתי תמונות, תמונת גב ותמונת הסמל המסחרי שלי. ואני תומך בשילוב של התוכניות תזונה שלי, המעשיות הפיזיות, בשילוב הצד האנרגטי והערכה של אורן, שבעצם ממש יכולים להביא לתוצאות של 100%.